אהלן וסהלן, יא פינס, יא זלמה, כיף חלק? אמרת שיש לנו סרט ערבי בפינה, ישר זה שלח אותי לשישי בצהריים, בילדות, ב-80s. רוצה קפה? מאמי, תעשי לו קפה. אני מתקלטת בלי ביר, לאוול מרף, מסבורה אשכרה. מעמד האישה במגזר, זה בגדול הנושא של לא פה, לא שם. שלוש צעירות חולקות דירה בתל אביב, לילה המטולטלת היא עורכת דין משוחררת, סלמה המגניבה הדי-ג'יית לסבית, ונור המסורתית מתחת לחיג'אב מתכוננת לחתונה. מסביב, תל אביב יא חביבי תל אביב, מסיבות, צ'ייסרים וג'וינטים על הכיף כיפק, אבל ברקע מאחור גם הכפרים והמשפחות, שלוש נשים שחיות על הגבול בין שני עולמות, לא פה, לא שם. הזמן מחסה את השאלבי. חשבתו מן השדיד. الحمد لله طيب نتخيل مع سوف ميري رجب مكبلت يوم خופش السنه ان صرخ لكيمت تكس بيرسي شايكه اوفيرو اخ شلو كورين لا اسرائيلي اوسكار وגם يم ياسو يتخريم اوتو كي امنام راك يناير אבל יש זוכה ברור הרבה הרבה זמן פינס לא נהניתי ככה מסרט מקומי ישראלי פלסטיני צ'רקסי תקרא לזה איך תקרא לזה סרט מפה והוא לא רק טוב, הוא גם שגריר מעולה שיכול להביא הביתה ים פסלונים. הבמאית כבר עכשיו קופצת מפסטיבל לפסטיבל עם מזוודה מלאה זהב. הדבר היחיד שיכול לעצור אותה מלכבוש את העולם זה הבידוק הביטחוני. סליחה, איפה מודדים פה? שם. אז למה הוא כל כך טוב? כי בניגוד לסופת חול, אני מזכיר לך על הבדויות עם המסרים החשובים שנשאר השנה בכלל מחוץ לאוסקר, לא פה, לא שם, הוא סרט כיפי, מגניב, מבדר, קורע מצחוק וגם מרגש הדמעות עם קצב נהדר ופסקול מעורר אינטוזים. הוא מתרחש בסצנה הכי מגניבה בעיר שאולי לא ידעתם בכלל על קיומה. ההיפסטרים הפלסטינים, יענו החזית העממית לשחרור הסקיני ג'ינס, שפשוט עושה חשק להשתייך אליה. תמיד תפה ותעשית עבודה שלך בשקט, טוב? אם אתה מדבר אליי ככה, עוד פעם אחת, אתה לא יודע מה אני עושה לך פה. מה תעשי? יש בתי רעב? ימניה, מסתלבט, אה? ולמרות שהקונפליקט הנצחי תמיד ברקע, פה זה לא הכיבוש שהוא מקור כל הרוע, הגברים פינס הם הבד גייז הפעם. מדכאים, שולטים ומשפילים, אבל לאו דווקא יהודים. אתה לא לבסק? מה שכן, עם כמות הסיגריות שהבנות המשוחררות ההורסות האלה מעשנות על המסך, יש מצב שמה שיחסל אותם בסוף זה לא איזה חייל עם הדק רגיש, אלא סרטן ריאות. לילה כפרה עליה, הייתי לוקח אותה שתהיה אשתי השלישית, אם לא תקציב הנפס שהיה מרושש אותי עוד לפני עיד אל פיטר. אני אשמח, בוס, כמו שאמרת לי בשביל האיזון, שבעזה יעשו סרט המשך. על קהילת ההיפסטרים מפלורנטין בסג'עיה, וכמה כיף להם להיות שם מיעוט ישראלי במתנס של החמאס. אה, לא? כנראה שלא. אולי בכל זאת עדיף כאן. אבל עזוב פוליטיקה, לא פה, לא שם, סרט חובה, חמסה וטלטין שקלין, יאללה סלמאס.